את מבינה שתמיד יהיה חיסרון כלשהו? כן. אוקיי, את מסוגלת לחיות עם זה? כן. באמת? בלב שלם? כן. אוקיי, רגע, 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 רגע. שאין לו חיסרון היתרון. לא, לא צריך. למה? למה? כאילו, זה דבר, אנחנו לא שאלה שלי. אבל זה לא משנה, אבל אני אשאל שאלה אחרת. את מבינה? את מבינה שתמיד בכל דבר בעולם יהיה חיסרון? מבינה את זה שבכל דבר תמיד תוכלי למצוא מה לטוב בזה. עכשיו, איך את מרגישה? עכשיו אני שואל שאלה. איך את מרגישה לגבי ההבנה שאומרת לך שבכל דבר בעולם תמיד תמצאי בחיסרון? איך את מרגישה עם זה? את שלמה עם זה בלב שלם, או שאת אומרת על רעי שאני אוכל לוותר על זה? לא בא לך לוותר על זה, את לא אומרת, תראה, אם יכולת לתת לי פתרון שאני לא אגיד... שהכל היה מושלם? כן, לא בא לך שיהיה איזו אופציה שלא תמיד תחשבי שהכל יש בו חיסרון. אני לא מאמינה שזה יכול להיות, כאילו... את רוצה אבל, אם היה, היית לו ככה? אי אפשר. נראה לי שכן. רגע, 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 נראה לי שכן, אבל נראה לי שכן, נראה לי שכן פירושו, אני לא בלב שלם באמת שלמה עם זה שאני חושבת שבכל דבר יש חיסרון. כלשהו. שלמה זה אומר מרוצה? שלמה פירושו, שאני נותנים לך... שלמה פירושו, שאם אומרים לך בוא נחליף, את אומרת תשאיר לי את זה. את מבינה שתמיד יהיה סבל כלשהו? אם נותנים לך את האופציה להיפטר מזה, את לוקחת את האופציה, אומרת לא, לא, אני מה פתאום, אני רוצה את הסבל כמו שהוא, אל תיקח לי אותו. אבל אז נותנים במקום אושר? אושר, כן, אושר. מה שאת רוצה? משהו אחר יותר טוב. אני רוצה ככה. את לוקחת? יפה, זה סימן, זה סימן. שאת לא במאה אחוז רוצה את זה שתמיד יש סבל. נכון. נכון. אז זהו, זו הסיבה שאת שומעת. אז איך אני מגיעה מ... אבל, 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 אבל. אם היית במצב שאת בלב שלם מבינה שתמיד יהיה גם סבל, ומבחינתך את רוצה את זה שתמיד יהיה גם סבל. את רוצה שתמיד יהיה גם סבל. מה זאת אומרת את רוצה? שאם נותנים לך את האופציה לוותר, את אומרת, לא, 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 אני רוצה שתשאיר סבל, אל תלו, לא, בלי, איך זה אני לא. מבינה את ה... רגע, רגע, שנייה, שנייה, אם תגיעי למצב, שתגידי, אני רוצה שיהיה סבל, אל תיקח לי אותו, אוי ובוי, אתה תיקח לי אותו, אני נחייבת בך, אני חייבת שיהיה גם סבל. אני חושב. רגע, תגידי, רגע, עכשיו, אז אם את באמת הצליחי להרגיש את זה אפילו על טיפה סבל, אז זה כבר לא ישנה לך אם זה הרבה סבל, קצת סבל, 30% סבל, 40% סבל, כי זה לא משנה. כי אם פעם אחת תאהבי טיפה אחת של סבל, אז עכשיו אני אוהבת את הסבל, עכשיו יש לי יותר סבל, מה יש שם בתפריט? היום יש 10% סבל, 20% סבל. איזה סיבה יש לי לאוכל? יכול להיות שאין לך סיבה, אבל תקשיבי שנייה. אני קודם כל מסביר. מספיק שתהיה טיפה אחת של סבל, מספיק שתהיה טיפה אחת של סבל, שתאהבי אותה בלב שלם, באותו רגע הסתדרת עם הסבל. עכשיו מבחינתך טיפה, שתי טיפות, שלוש טיפות, אבל זה כבר לא משנה. עכשיו את שואלת למה שאני ארצה את הסבל, אולי אם תביני למה יש סבל, אולי תרצי את הסבל, איך היא תדעי? לא, אז תסביר. אני לא יודע. אני אגיד לך. רגע, מה אכפת לך? אתה שמת לב איפה הובלתי את זה? הבנתי. מה? לא רצה. למה יש סבל? אמרתי לך לא יודע. אני יודע. למה יש סבל? כי משהו שאתה לא רוצה. ולמה יש את זה? לא משנה, שנייה. אני מנסה להסביר כזה דבר. דיברנו על האופציות העומדות לרשותך. כדי, תראי, גם כשאני אומר שאני רוצה סבל, אני לא באמת כל כולי רוצה את הסבל, אבל מהצד שאני לא רוצה את הסבל, אני גם לא סובל. אבל מהצד שאני רוצה את הסבל, אני גם לא סובל. עכשיו, מה זאת אומרת? אבל הרעיון הוא שאת צריכה לנסות להגיע למקום בתוכך, שהוא לפני הטוב והרע, לפני הסבל. ואחר כך כשתתחיל לסבול, את פתאום תחווי את הסבל במקום אחר. את מרגישה שנגזר עליך לסבול. זאת אומרת, אף אחד לא שאל אותי איתך, אני רוצה. אף אחד לא שאל אותי רע לי, אף אחד לא שאל אותי מדוקק משהו, אוקיי? אבל אם תצליחי להתחבר בתוכך למקום שהוא מחוץ לטוב ורע, אז כשהצוץ סבל, את תצליחי להסתכל על הסבל מלפני הסבל. מבינה את הכוונה? מה? ואז תוכלי להגיד, אני רוצה את הסבל, כי את מצליחה להזדהות עם הדבר שנמצא לפני הטוב והרע. היא תשלוט פה גם כן. היא תחווה שהיא שולטת בו. אולי אני אגיד שזה לא משנה לי אם זה סבל או לא. עוד יותר טוב, אז זה גם... אז זה גם... סבבה, אבל גם אין בעיה, נכון? כי אם זה לא משנה לך, אם זה לא... אבל זה יותר מדויק? מה שאת רוצה. זה לא יותר מדויק כי זה מוגדר. כי בלפני, אתה גם רוצה את הסבל, אתה גם לא רוצה את הסבל, וגם לא אכפת לך אם יהיה סבל. אבל אם אתה בלפני, אתה לא רוצה בכלל. לכן, אמרתי שיש שלוש אפשרויות. אפשר להגיד שאתה לא רוצה, אפשר להגיד שאתה רוצה שלא, אפשר להגיד שזה לא אכפת לך. אני אומר את דבר פשוט. אם תצליחי, שבי עם עצמך,
תשאלי את עצמך, למה אני אומרת שזה טוב וזה רע? אבל למה אני אומרת שזה רע? אבל למה אני אומרת שזה טוב? שנייה, אבל למה אני אומרת שזה רע? אבל למה אני אומרת שזה טוב? למה אני אומרת שזה טוב? תתעללי בעצמך, תגידי, לא מוכנה, אני חייבת להבין למה אני אומרת שזה רע? למה? למה אני אומרת שזה רע? למה? חייבת להבין למה אני אומרת שזה רע? בסוף, יקפוץ לך, את רוצה את האמת? זה לא רע. זה שווה. הבנת? אז תחווי את זה, השתחררת. רגע, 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 תכף הוא גם רוצה להגיד משהו. ואז, קודם כל, השתחררת. עכשיו, פתאום, תרצי משהו. ואז את תביני שאני רוצה לרצות את זה. אני בוחרת להגיד זה טוב, זה רע. ואם אני בוחרת להגיד זה טוב, זה רע, אז זה כבר לא כל כך רע. כי אני בוחרת את זה. אבל את תוכלי להגיד, אני בוחרת את זה, רק שתחווי שאת יכולה להיות בלי זה. מזכירה, ואיך תחווי שאת יכולה להיות בלי זה? על ידי שתשאלי, למה אני אומרת שזה טוב, זה רע? לא מאמינה לשום דבר. כי הפרסומות אמרו לי, כי הוא חייך אליו הפרסומות. מה זה התשובה הזאת? מבינה? לא זה. למה אני אומרת שזה טוב, זה רע? חייבת להבין, חייבת לפצח את זה. בסוף תראי, וואלה, את האמת, זה לא טוב וזה רע בכלל. סתם יש לי שיגעון בראש. מה אתה רצית להגיד? אני רוצה לגבי השאלה הזאת, באמת, בהתחלה, גם אני לא הבנתי למה אני רוצה את הרע, למה אני רוצה את זה. זה נראה לא הגיוני, כי נסי לדמיין את העולם שלך בלי הרע. באמת, בלי הרע. אבל מה אתה נותן לתשובה? אתה אומר לה, ואז תראי שהוא גם רע, ואז תביני למה את רוצה את הרע. אבל למה, נכון, מה אתה אומר? ואז תגלי שיש לזה חסרונות, ואז תביני למה את רוצה את הרע. תנסי להבין את העולם שלך ללא רע, ללא רע. באמת, תנסי להבין את זה, ותראי פתאום למה את רוצה את הרע בשביל החוויה של הטוב שלך נובעת. אוקיי, סבבה. רגע, בוא נחדד משהו מרע. ואיך אני יכולה לדמיין את העולם בלי שאני חושבת שזה טוב זה רע? זאת אומרת, אבל איך אני יכולה להגיע למצב שאני אחווה שלא שאני טוב ורע? אז הסברתי לך. לא, בסדר, אני אומר, זו עוד שיטה שלי. על ידי. לא, אתה אמרת משהו אחר. אתה אמרת, אם את רוצה להבין מה היתרונות שברע, תדמייני עולם בלי רע. אז תראי מה היתרונות שברע, תדמייני. אבל זה לא אומר הרבה. רגע, זה אומר, אבל לא הרבה. זה כבר מהפסק. אבל למה זה לא כל כך אומר? כי אתה אומר לה, תדמייני את העולם בלי רע, ואז פתאום תראי שרע לך מזה שאין רע, אז תביני למה יש רע. אבל אם... למה את רוצה? כן, אבל... זה יותר גדול. אבל היא לא מבינה, אבל עדיין זה... בוא נדמיין. דמיין את העולם בלי רע. מה קורה? מה הבעיה? אין כלום מה זה, בלי רע. אוקיי, לא. אז למה אני רוצה את הרע? כי... לחוות. ולמה אני רוצה את זה? כי אני חושב שזה רע לא לחוות. ולמה אני רוצה לחוות את זה? נכון, אז לכן זה לא עונה. לכן זה לא עונה. אני רוצה להביא אותה... אני רוצה להביא אותה למקום... כי הוא הציע לי גם עושר מוחלט בלי רע. זה לא אני הצעתי, מבחינתי כל זמן שהאופציה קיימת לך בראש, אז הציעו לך אותה. זה לא אני הצעתי, זה איזה שיש את האופציה הזאת. אבל אם יש לך עושר מוחלט בלי רע, אז כלום זה כלום. אבל יש לך עושר. חברים, בואו נסכם את העניין. בואו נסכם. אני מסביר. בואו נסכם. אני אומר דבר פשוט. בעולם הזה יש טוב ורע, זה עובדה. עכשיו, יש אופציה, אתה שומע גם אתה? בעולם הזה יש טוב ורע. יש אופציה... לחוות, עכשיו, בלי טוב ורע, אין משחק, אין עולם, אין צבעים, אין צלילים. בעולם הזה יש טוב ורע, או שבך יש את... בעולם יש טוב ורע. זה אותו דבר. איזה עולם אחר יש? לא, הוא שאני, אם לך יש את... לא משנה. יש טוב ורע. בסדר, יש, עובדה, יש. בזכות זה שיש טוב ורע, יש חיים, יש זה. עכשיו, יש אופציה לחוות את הטוב והרע בצורה לא מחייבת. זה מה שהוא נקרא... קשר לא מחייב. ניסויים... יש לך כאילו אופציה, אתה מדי פעם אתה יכול לצאת לטייל, לחזור. בלי שום דבר. עכשיו, איך מגיעים לאופציה הזאת? מה האופציה הזאת אומרת? האופציה הזאת אומרת שמבחינתך אין טוב ורע, ועכשיו יש גם טוב ורע. אין טוב ורע, גם עכשיו. איך אני יכול להגיע למצב של אין טוב ורע? עליה שאתה תופס משהו שהוא טוב, למה אני אומר שזה טוב? אולי זה לא טוב, אולי זה לא טוב, אולי זה לא טוב, אולי זה לא טוב, אולי זה לא טוב ולא רע. או שאתה תופס משהו שהוא רע. ואתה אומר, למה אני אומר שזה רע? אולי זה טוב, אולי זה טוב, אולי זה לא טוב ולא רע. החפירה הזאת שאתה חופר על עצמך, בסוף מביאה לך, וואלה, לא טוב ולא רע. ומתוך המקום הזה, עכשיו אתה יכול להגיד, זה טוב, זה רע, ואז אתה חווה את זה אחרת. נתתי אתם סיכום, מה אתה הבנת? אני עכשיו תוך כדי שאתה מדבר, אני לא יודע איך לחשוב ככה. מה הבנת?
אם הוא קיבל קצר, העבודה הצליחה. טוב, עוד שאלות? תני סיכום, יאללה. נו? השתקת אותנו. לא השתקת, פשוט עייפים. טוב, אז בקיצור, נמשיך הפעם הבאה. תודה.